הרב אלי, בן 51 בהירצחו, היה רם בישיבת שבי חברון ובמוסדות נוספים, מחבר תורני ופעיל ציבורי לגישור בין חלקי החברה הישראלית. אשתו, הרבנית דינה, בת 49, הייתה מחנכת באולפנה לבנות בקריית ארבע ובמדרשת הרובע בירושלים. הייתה פסנתרנית והתעסקה בהוראת המוזיקה. ליל שבת, בזמן קדוש ומלא הוד, חייה של משפחה, תלמידים וקהילה משתנים. זוג בשיא חייו, עם חלומות רבים כל כך, על המשך בניית ביתו, על תורה, על חיבור ואהבה, נרצח באחת ומשאיר את כולנו יתומים וכאובים. אני מזמין את הבן צבי הורוביץ לשאת דברים. בשנה האחרונה עברתי על מאות שיעורים שהוריי העבירו כאן באולפנה, בישיבת שבי חברון ובמקומות נוספים. נמשכתי אחר חלום שלי להמשיך ולהפיץ את אישיותם ודרכם, וליקטתי מהדברים לאתר אינטרנט שהקמתי ולספר שהוצאתי לזכרם. כל כך הרבה חלומות, מחשבות ושאיפות ניבטים מהכתבים. עוצמה אדירה. הכאב על הירצחם והסתלקותם הפתאומית הוא עצום, אך האמונה שלהם בנצחיות עם ישראל ובהמשכיות הנשמות נותנים לי את התחושה שהם איתנו לנצח, ובכוחם עדיין להשפיע ולחזק. אבא העיד על עצמו שהוא נולד בהפוגה בין החלק הראשון של מלחמת השחרור, שבו שחררנו את מישור החוף, הגליל והנגב, לבין החלק השני של המלחמה, שבה שחררנו את ליבה ולב ליבה של ארץ ישראל. אמא נולדה בבית מתבולל בארצות הברית, וחלמה בנערותה לעלות לישראל. ביומנה היא כתבה, יומני היקר, אני כל כך רוצה לנסוע לארץ ישראל. אני כל כך רוצה ללכת לכותל המערבי. הלוואי שיכולתי. הייתי נותן את הכל. אמא זכתה והגיעה לארץ ישראל, לארץ שכל כך אהבה. אבא ואמא הגיעו לכאן, לעיר האבות. עיקו שורשים, התעמקו והתעצמו דווקא פה. כאן, על אדמת ראשים זו, נבטו זרעי האומה הראשונים. כאן קמו אדירי רוח שהעמידו את הדרישה המוסרית במרכז החיים, להיטיב, להביא מזור לכל חולה ומתייסר, לסעוד כל כושל, כל נתקה וקשה יום. כך פעלו אבא ואמא כאן, בין שבילי הקריה, בספרייה, בסופר, בקופת חולים ובבנק, האירו פנים בחיוכם הטוב לכל הפוגש אותם, הקשיבו ופתחו את ביתם לנזקקים, לעולים חדשים, לשכנים, לבנות שירות ולתלמידים הרבים. אמא ואבא הגשימו את חלומם וגידלו פה משפחה שממשיכה לגדול ולהתרחב. הם חינכו מאות תלמידים ותלמידות, לימדו חתנים וקלות ושיתחו זוגות שממשיכים את הנצחיות של הגברת הטוב והחסד בעולם. בשבוע שעבר מצאתי מאמר שאמא כתבה על חשיבות תשומת ליבו של המחנך לחזק את הכוח הכיתתי כקבוצה. קבוצה שכל אחד מיחידיה תורם את ייחודיותו לכוח גדול. המסר נכון גם לכוחה של קהילה ותרומתו הייחודית של כל אחד לכוח הגדול הזה. קריית ארבע היא לא אותו קריה בלעדי החברים שהלכו. הקריה שלנו חסרה מאוד את תרומתו המיוחדת של כל אחד מחבריה הרבים שאינם איתנו. אבא ואמא שכל כך אהבו את הקריה, את המרקם האנושי המיוחד שמאפיין את המקום הזה, תרמו מאוד לקהילה ונתרמו ממנה רבות. רציחתם הנוראית כאן, בתוך ביתם, באמצע סעודת ליל שבת, תוך כדי שלמדו יחד סוגיות לקראת פורים, היא קדשה מנשוא. והעדבות של הרצח ממשיכים להכאיב גם היום, במעגלים קטנים וגדולים.
החלום לשבת עם ילדינו סביב שולחן הסדר, כשהם מרותקים לסיפוריו של סבא שלהם, לראות איך אבא משגע את הקטנים ואיך אמא מפנקת אותם ומספרת להם סיפורים, לצחוק איתם, להתווכח ולדון בשאלות הגדולות עד השעות הקטנות. החלום הזה ועוד חלומות רבים נגדעו. אבל הנחמה היא אותה אמונה נצחית וריבוי הטוב בעולם. כפי שמתומצת בכותרת המאמר של אבא שכתב, הצורך הדחוף ביותר של זמננו הוא חינוך עמוק ומקיף יותר מאי פעם. והחינוך מתחיל באברהם אבינו וברוחו השוכנת בחברון. יהי זכרם ברוך.